ואמן. אני מאוד מאמינה בך. ניקיטה פדי, אלוף ישראל באגרוף קלאסי, תודה רבה רבה לך. תודה. שלום פאבל ווקלנקו, אלוף ישראל באגרוף קלאסי, מה שלומך פאבל? שלום, הכל טוב. פאבל, אתה אלוף ישראל לנערים, איך זה מרגיש להיות אלוף ישראל באגרוף קלאסי? זה הרגשה טובה מתי שאתה אלוף הארץ, הכי טוב בארץ, במקצועש. פאבל, איך הגעת לאגרוף? מי עזר לך בעצם להתחיל? ראיתי סרטונים ביוטיוב, בטיקטוק, ואז רציתי להתחיל להתאגרף, ואז באתי למועדון שלי. איזה יופי. פאבל, מה עוזר לך להישאר חזק וממוקד במהלך הקרב? זה, לא יודע, אני פשוט יושב כמה דקות, אני צריך מוטיבציה והרגשה. איזה יופי. פאבל, איך האגרוף עוזר לך בחיים האישיים שלך? זה נותן לי מוטיבציה, כאילו זה דיסציפלינה בשבילי. דיסציפלינה, כן. פאבל, מה אתה עושה אחרי שניצחת בתחרות? איך אתה חוגג? הולך למסעדה עם חברים כל הזמן. הרבה קלוריות? כן, בטח. מגיע לך. אז עם חברים אתה חוגג? כן, משפחה, חברים. זה חשוב מאוד. פאבל, איזה טיפים היית נותן למתאגרף שרוצה להיות אלוף ישראל באגרוף? להתאמן הרבה. וזהו, הכי חשוב. מסכימה איתך. פאבל, אם היית יכול להודות למישהו שהאמין בך לאורך כל הדרך, מי זה היה ומה היית אומר לו? אמא ואבא שלי נתנים לי מוטיבציה להתאגרף. איזה יופי, זה חשוב מאוד. פאבל ווקלנקו, אלוף ישראל באגרוף קלאסי, תודה רבה רבה לך. שלום אלכס ווקלנקו, מה שלומך? בסדר, מה נשמע? תודה. אלכס, אני יודעת שגם אחיך ביחד איתך בקבוצה, איך זה להתאגרף עם אחיך, והאם זה נותן לך תמיכה מנטלית? כן, אני מתאמן עם אח שלי, זה כיף, אנחנו כל הזמן ביחד, אנחנו יכולים לעזור אחד לשני, כל הזמן מתאמנים ביחד, וזה כיף. איזה כיף לשמוע. אלכס, מה אתה הכי אוהב באגרוף? יש משהו שאתה נהנה ממנו במיוחד? כן, אני אוהב לתאמן עם חברים, כל הזמן לרוץ איתם, לעשות אימונים ביחד, זהו. זה נשמע ממש כיף. אלכס, איך האגרוף עוזר לך להרגיש אחרי יום קשה שעבר עליך? אני כל הזמן באימון אני עושה תרגילים עם חברים, אני עושה אימונים וזהו. אז זה מה שכאילו